הטוב והמטיב. מה? זה ברכה אדירה לכל עם ישראל. שני שבועים שהיו מעל 120 יום בשבי, שוחררו הלילה על ידי צה"ל והשב"כ. לא שמעתם? לא, כן, שמעתם. על הבוקר התעדכנו, ברוך השם, באמת סייעתא דשמיא גדולה וברכה גדולה, ובאמת צריך להודות לקדוש ברוך הוא על החסד הגדול הזה, ולהגיד לו, לקדוש ברוך הוא, וברוך השם, לשליחים הנאמנים שלו, שחז"ל אומרים, תדעו איך חז"ל אומרים, מסכת בבא בתרא, לא יודע אם כיתת הרב אמיר כבר הגיעו לזה, אבל מסכת בבא בתרא, חז"ל אומרים ששבי זה האיסורים הקשים ביותר שיכולים להיות לבן אדם. האיסורים הקשים ביותר שיכולים להיות לבן אדם זה להיות בשבי, והרבה מהאחים שלנו לצערנו הרב כבר תקופה ארוכה בשבי, ולכן על כל יהודי שיוצא מהשבי אנחנו מאוד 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 שמחים, ומודים לקדוש ברוך הוא שברוך השם, בסך הכל רק חייל אחד נפצע קל, מבצע נקי ללא הרוגים שלנו, ברוך השם שזכינו, ובעזרת השם בקרוב ממש ממש כל שאר החטופים שיחזרו בקרוב בקרוב לחיק משפחותיהם, בעזרת השם נשמע עוד הרבה הרבה בשורות טובות ועוד הרבה דברים טובים לעם ישראל ולמדינת ישראל. אז זה ככה באמת לפתיחה של היום הזה, באמת פתיחה של חודש אדר, שעוד לא זכינו לפתוח אותו כמכינה, אז באמת השנה יש לנו גם זכות גדולה, אם כבר התחלנו פה ריקודים בראש חודש אדר א', יש לנו זכות גדולה השנה שיש לנו שני אדרים, וראיתי מישהו שכתב משהו יפה בסוף השבוע ככה, שהשנה אולי ריבונו של עולם ראה איך הולכת לראות השנה, ולכן הוא נתן לנו שני אדרים, כדי שיהיה לנו אדר שלם להתכונן בצורה אמיתית. תחשבו, עכשיו היה נוחת לנו אדר ומיד פורים, כאילו קשה לשמוח ולרקוד ולזה, כשאנחנו נמצאים בתוך מצב כזה. היום שמענו על שני הרוגים, אנחנו שומעים הרבה שמועות לא טובות בימים האלה, אז יש לנו חודש שלם, שהשמחה שלנו בחודש אדר ב' בפורים תהיה שמחה מזוקקת, שמחה אמיתית, שמחה על ישועת השם, שמחה על חסד השם, שמחה על טוב השם. זה ככה, אז יש לנו עכשיו חודש להתכונן לזה. חודש אדר, כתוב בפוסקים שמשנכנס אדר מרבים בשמחה, זה משנכנס אדר א', בסדר? אבל פורים הולך להיות רק באדר ב', אז יש לנו עכשיו חודש וחצי. בשנה רגילה יש לנו שבועיים להתכונן לפורים, השנה יש לנו חודש וחצי להתכונן לפורים, ובאמת שהשמחה שלנו בפורים תהיה שמחה מתוך מקום אמיתי, מתוך מקום טהור, מתוך מקום קדוש. אז זה משנכנס אדר א', על זה אנחנו מרבים בשמחה גדולה ושמחים על הזכות הגדולה שזכינו להיות שייכים לעם המיוחד שלנו, להיות שייכים לתקופה מיוחדת עם כל הקשיים והסיבוכים שבה. וצריך גם לדעת, ש צער ושמחה זה לא דברים שסותרים אחד את השני. צער ושמחה זה לא דברים שסותרים אחד את השני. יש כאלה הרבה ששאלו עכשיו בשבוע האחרון, איך משנכנס אדר מרבים בשמחה? איך אפשר להרבות בשמחה כשכל יום הותר לפרסום עוד אח שלנו שלצערנו נהרג, ועוד דברים שמאוד מאוד לא טובים אנחנו שומעים כל יום, אז איך אפשר להרבות בשמחה? צריכים לדעת ש זה לא סותר. אתם יודעים שכתוב בגמרא, דבר שהוא מפליא ממש. כתוב בגמרא שכשאדם צריך לברך, כתוב כשם שמברך אדם על הטובה, כך מברך על הרעה. שואלת הגמרא, רגע, אבל על הטובה מה מברכים? הטובה אמיתי, ועל הרעה מה מברכים? דיין האמת, אז לא מברכים את אותה ברכה. מה זה כשם שמברכים על הטובה, כך מברכים על הרעה? אומרת הגמרא, לא נצריכה, אלא לקבולינו בשמחה. כלומר, אדם צריך לקבל את הרעה בשמחה כמו שהוא מקבל את הטובה. איך אפשר לעשות דבר כזה? אז קודם כל באמת הגמרא אומרת, יש על דברים טובים מברכים טוב, על דברים רעים אנחנו מברכים, אנחנו לא מבינים. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא דיין אמת, אבל אנחנו לא מבינים את המהלכים שלו. אבל כן, הגמרא אומרת לנו, אתה יכול, שמחה רש"י אומר שם, בלב שלם.
בסדר, אנחנו כן מקבלים גם את הדברים המסובכים והפחות טובים. אנחנו יודעים שהם חלק מהתהליך האלוקי להובלת עם ישראל, לגאולת עם ישראל ולישועת עם ישראל. אנחנו שמחים על הזכות הגדולה להיות שייכים לעם כזה, להיות שייכים לקדוש ברוך הוא, להיות שייכים לתקופה כזאת שבה עם ישראל מתעורר. אתם יודעים שיצא עכשיו איזשהו סקר בסוף השבוע האחרון, שלמעלה משליש מעם ישראל מעידים על עצמם שהתקופה האחרונה חיזקה אותם באמונה. שדווקא 4 חודשים המורכבים האלה גרמו להם לחיזוק יותר רציני ויותר גדול באמונה. ההורים שלי עשו פה השבת, שבת ל-130 איש, הרבה מהם אינם שומרי תורה ומצוות, באו לפה לנווה, כי רצו להתחבר יותר לארץ, לתורה, הקדוש ברוך הוא. אז יש המון המון דברים טובים שקורים, גם בתקופות הקשות והמסובכות, תמיד יש דברים טובים שצומחים מתוכם, ואנשי אמונה זה אנשים שמסתכלים על הטוב. לכן אין שום סתירה בין מי שנכנס אדר מרבים בשמחה לבין התקופה שאנחנו נמצאים בה. אנחנו נמצאים בתקופה מורכבת, מסובכת, אבל אם אנחנו רוצים להרבות טוב, אנחנו רוצים להביא את עם ישראל לגאולה ולשמחה ולרוממות, אז אנחנו שמחים בטוב האלוקי שמופיע גם לפעמים דרך קשיים ודרך סיבוכים ודרך משברים, אבל הטוב האלוקי מופיע, ואולי בשנה הזאת קצת יותר קשה לשמוח, כי קצת רואים גם דברים שליליים, אבל בשביל זה אמרתי, יש לנו חודש אדר א' שלם להעמיק ולראות את הטוב האלוקי שבתוכו בעזרת השם תצמח וצומחת ישועה וגאולה גדולה גדולה לעם ישראל. אז טוב, היום כבר לא ניגע בדבר הלכה, אבל נגענו כן בדבר הלכה. זה הלכה. זה הלכה, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה, זה הלכה בשולחן ערוך. אז גם מי שקשה לו, בעזרת השם, נרבה בשמחה גדולה. שיהיה לנו יום טוב והצלחה רבה רבה.